זיכרונו לברכה, החל לשחק בקבוצה הבוגרת של מכבי יפו ב-1972, אך רק לאחר 4 שנים הוא קיבל באופן קבוע את חולצת השוער הראשון. לקביליו היה כל מה ששוער צריך, וגם תעוזה מחוץ למגרש, כי ב-1983 הוא מנהיג מרד שחקנים שאחריו נאלץ לעזוב את יפו להפועל ירושלים. קביליו לקח קשה את המעבר, ואפילו כתב שיר קינה לירושלים לכתי, שביטא את עצבו ואת החיבור המיוחד שהרגיש לקבוצה. בשנת 1986 הוא הלך לעולמו בגיל 35 אחרי מאבק עם מחלת הסרטן. יש משהו אגדי בשוער שזה